שלום לכם. היום נלמד בעזרת השם שיר בנושא השואה, כתוב בעיפרון בקרון החתום של דן פגיס. כאן במשלוח הזה אני חווה עם הבל בני. אם תראו את בני הגדול קין בן אדם, תגידו לו שאני 3 נקודות. השיר הזה למעשה הוא שיר מעגלי, אפשר לקרוא אותו פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מה המסר של השיר הזה? למעשה המסר הוא לא נאמר, תגידו לו שאני 3 נקודות. אנחנו יכולים רק לשער מה קרה פה. מצד אחד אנחנו רואים שאין שום סימני פיסוק בכל השיר. זה אולי מראה דבר של לחץ, היא כותבת מהם כדי להספיק, ויכול להיות שלא סיימה בגלל שפתאום פתחו את הקרון ואמרו להם לרדת, הגעתם למחנות, אז היא לא הספיקה להגיד את המסר. יכול להיות שהמסר נמחק, כי הכותרת כתוב בעיפרון בקרון החתום. היות וזה נכתב בעיפרון, יכול להיות שהמסר נמחק. ויכול להיות שהיא בעצם אומרת, רגע, למי אני אומרת שיבוא להציל אותי? לרוצח? הרי מה קורה פה? כאן במשלוח הזה, משלוח זה מילת קוד של שואה, קרון החתום, מילת קוד של שואה. אני חווה נקראת אם כל חי, עם הבל בני. אז יש לנו פה חווה, קין והבל, הרמז מקראי, אבל בשונה מן המקרא, שקין רצח את הבל, פה קין, שזה מסמל אולי את הנאצים, והבל את היהודים, חווה, היא גם נרצחת פה, היא אם כל חי, אולי זה שאר העמים שנרצחו בשואה, רוסים, אוקראינים וכן הלאה. אז למעשה, היא כאילו אומרת, אני חווה עם הבל בני בקרון, הולכים להרוג אותנו. תגידו לקין, בן אדם, אפשר להסביר אותו בשתי צורות. בן אדם, האבא שלו זה אדם וחווה, אז בן אדם. או קין בן אדם, האם הוא באמת בן אדם, הוא מנץ', או שהוא הרוצח? בעצם אני מבקש את עזרה מן הרוצח, זה לא יכול להיות. לכן אין לי מה לומר, אין לי מסר. יוצא מכאן שבשיר הזה בעצם אנחנו רואים כאילו לא למדנו שום דבר מהרצח הראשון בהיסטוריה שקין רצח את הבל. אחרי כל כך הרבה שנים אנחנו מגיעים למצב שקין לא רוצח רק את הבל אלא גם את אמא שלו. עד כדי כך לא למדנו שום דבר. לכן אין לי מסר. היא כותבת בלחץ מהר להספיק לכתוב. אז יוצא לנו, כאן במשלוח הזה, היא נמצאת במשלוח של יהודים למחנות. אני חווה, זאת אומרת, לא רק יהודים, עם שאר העמים, עם הבל בני, גם יהודים. אם תראו את בני הגדול, התכוונה אולי לקין בן אדם, אבל בעצם זה הנאצים, זה הרוצח, תגידו לו שאני בעצם אין לי מה לומר. אז יש לנו פה הרמז מקראי, הפוך. יש לנו פה מילות קוד של משלוח וקרון, מילות קוד לשואה. כתוב בעיפרון בקרון החתום, הפתרון הסופי, מוחקים, עיפרון, נמחק. קרון החתום זה סופי, הפתרון הסופי. וכמובן יש לנו את המבנה צורני שאין שום סימני פיסוק בגלל הרצון להספיק לכתוב את המסר שכמובן לא נכתב. בהצלחה בשאר היחידות.